רחוק, אתה למעלה, לא את זה, זה לא שווה כלום, זה סתם צריך לראות אותו. כן, רחוק כזה שאפשר לראות אותו. אהלן, מה נשמע? זה הבית של סבא וסבתא ברחוב, אני כבר לא זוכרת מה השם של הרחוב. אני רק מצלם את החלונות הצבעוניים. הנה קצת קשה לראות, אבל אם מסתכלים טוב טוב אפשר לראות על מה אני מדברת. תזכרו את זה, אנחנו נחזור לזה, תראו לצבא המכונית. תמר ליד זה היה רימון. אף פעם לא היה רימון. אז אני אומר לך, את לא זוכרת, את לא אומרת את כאן. איפה היה עץ רימון? לא היה רימון בחיים. נראה לך שהיה, אולי עוד שם קבעו. אין, טוב. בתשיבת המינים, מה עוד היה? אלה החלונות הצבעוניים. שכולם התפעלו איך שהאור במזרח שעולה השמש היה נופל על כל הרצפה וגם על מי שישן פה, כולל עליי. בואו ניתן לכם את זה כבר. אתה מצלם, אז אני לא אמון בדרך. הנה, זו התמונה הזאת, אתה רוצה שהוא יצלם, נכון? מה? אתה רואה תמונה כמו זאת. אז יש נתרה. איפה הוא עובד? יש לך מספיק אור? בכל בוקר, כן. בכל בוקר, בתפילת שחרית, אנחנו רואים בין היתר, אחרי ברכות התורה, מתוך מסכת שבת, דף כ"ז, עמוד א', אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ואלו הם, כיבוד אב ואם, וגמילות חסדים, והשכמת בית המדרש שחרית וערבית, והכנסת אורחים, וביקור חולים, והכנסת כלה, ולוויית המת, ועיון תפילה, והבאת שלום בין אדם לחברו, ובין איש לאשתו, ותלמוד תורה כנגד כולם. סבא וסבתא קיימו לשם שמיים את הדברים האלו במלואם, אכלו פירותיהם בעולם הזה, ואני מאמין ובטוח שהקרן קיימת להם בעולם הבא. אני מקווה שאצליח לשכנע שכך הם פני הדברים. דבר נוסף שאשתדל לנסות להראות ולשכנע, שהמכלול של הבית והחצר של סבא וסבתא היה בעין יישוב חקלאי, זה בשבילך ראובן, בסער אנפין, בתוך מרקם עירוני, מעין שירת דודי לחרמו, והתאה וסורק וגם יקב חצר בו, למטה היה גם יקב לפני כן. אני מתכוון לערוך את הסיום, לא לפי סדר כרונולוגי, אלא לפי סדר גיאוגרפי, משחררת, צריך ללכת במנהרת הזמן, הלוך ושוב. ועכשיו, למעשה, תחילת סיפורנו וסיורנו, מישהו רצה שנתחיל בהר הצופים, אבל זה קצת מוגזם לעשות בשעתיים, אז התחלנו מכאן. בשבת קודש פרשת שופטים, בדלת באלול, תפרש צדיק תת, נולדתי בית חולים הדסה בהר הצופים. זה היה בית חולים חדש, הכי חדש ומחודש, בכל המזרח התיכון. תזכרו שב-1925 הוא נחה אבן הפינה לאוניברסיטה העברית בהר הצופים. וכך שבשנות ה-30 גם הקימו את בית החולים הזה של הדסה, שהוא היה בית חולים למעשה הגדול בירושלים. היה ביקור חולים, היה נשגב לדח,
וגם... בשבת קודש פרשת שופטים, בדלת באלול תפרש צדיק ת', נולדתי בית החולים הדסה בהר הצופים, בקומה השלישית, וזה סתם התחכמות, בחדר 52 בגימטריה זה בית. והייתי הראשון שנולד... אבל זה גימטריה. שלמה, רק שנייה. אין לו את זה? לא. אמרו לו, מה? יעל. אימא. איך הוא זוכר באיזה חירה כי כתוב? הוא צוחק. גימטריה, טוב. לא, אני גם הבנתי. זהו, הוא אמר התחכם. הוא אמר התחכם. התחכמתי אתכם, זה התחכמות. כן, אבל... אני תמיד ראיתי שנולדתי. זה כמיין בן. אני זוכר שנולדתי. נכון. והייתי הראשון שנולד לבית הזה. אף אחד לא נולד לפניי זה. לא יודע אם זה מעלה, אבל זה ציון עובדה. סלמתי, מי? איפה גרתם קודם? איפה גרתם קודם? התאריך היה שם בכל יוסף בן מתתיהו. אבא, איפה גרתם? יוסף בן מתתיהו. יוסף בן מתתיהו, שם בסמטה. התאריך הלועזי היה 18.8.39, זה היה שבועיים לפני התחלת מלחמת העולם השנייה, ומה שאני זוכר מילדותי, על החלונות היו סרטי הדבקה. ואתם יודעים למה? הם לא יודעים, הם לא היו בתקופה. כן, סיפרנו. בטח שהיה, לא זוכר, הייתי מלחמת את העולם השנייה. וזכור לי מילדותי, טוב, התבלבלתי כבר. עדיין לא היה, תתפלאו, לא היה חשמל בבית. אז איך היה אור? פשוט מאוד. היה כמו שבצבא, היה לנו פתילות נפט כאלה. והמעלה ונרות. והמעלה הגדולה הייתה שהגיעו לנו נורות של לוקס. את יודעת מה זה נורות לוקס? זה נורה עם נפט שמנפחים, ויש שרוול כזה שהוא מתלהט, ויש אור יקרות, מהיר את ה... זה כמו פלורסנט. ועל כל פנים, מדי פעם היו הסירונות משמיעות אזעקה, והייתה הפעלה מחשש הפצצה על ידי מטוסי איטליה, שהם גם היו עם הגרמנים. אל תחשבו שאני זוכר את זה מגיל שנה, אני זוכר קצת אחרי זה. מפני שנולדתי 39 עד 45, עוד היה מלחמת העולם. אז גדלתי קצת. על כל פנים, היינו משפחה מרובת ילדים אשר גר בחדר אחד, אתם רואים אותו, זה כל הדירה הייתה, עם הטרס המבואה, הול, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, מרפסת סוכה. החדר השני שפה בצד, ויש שם, הייתה פעם אמבטיה, הוזכרו, הייתה בסחירות, לא גרנו שם למשפחה שבעלותה הייתה מאפייה ושמם היה גולדברג, כך שבמצור על ירושלים, עוד הם גרו איתנו פה, נהננו ממספר פרוסות בודדות, נוסף לקצבה המובטנת שבקושי אפשר היה לחיות ממנה, כל אחד רבע כיכר. השירותים, לא הספקתי להראות לכם, לא היו בבית, זה היה מחוץ בחצר. ובהיעדר מקלחת, איפה התרחצנו? פה יש מטבח, לא יודע אם ראיתם, המים חוממו, בדוד הפרימוס רועש, עמדנו בתוך דיבי, כך שנקרא פיילה, ויצאנו על עצמנו מים, וככה זה היה, ככה נחמד, כמו במחנה של תיאטיבה. סבתא בישלה על גבי פתילות נפט, ומים חמים לבישול וכיוצא בזה על פרימוס גדול. האוכל בושל ונאכל בו ביום, למה? מפני שככה נהגו וגם יש כאלה שעד היום ממשיכים כך. הקירור לא היה מקרר והקירור היה ברוח שנשבה בחלון אוויר שזה עדיין קיים במטבח. מאוחר יותר רכשו מקרר קרח והיינו הולכים בחצי גרוש לקנות רבע בלוק קרח אשר נמס לתוך מגירה בתחתונה מנה השקנו את הגינה. לא בזבזנו כלום. כל פרי וכל מוצר היה מנוצל כולו. ושאתם מבינים שהפרנסה הייתה בצמצום. למשל, אכלנו תפוזים, ומקליפות התפוזים סבתא עשתה ריבה מאוד טעימה, מי שמהילדים עוד זוכר. למשל, את הקליפות של הירקות היא אספה, והתמינה בעוגה שמסביב לעץ הלימון, מעין קומפוסט. זאת היא עשתה כמעט עד אחרית ימיה. שחטו למשל תרנגולת, זה לא כמו שהיום שמקבלים את הכל מוכן, ממתו את הנוצות, ניקו אותם והשתמשו בהם למילוי קרים וקסתות בתערובת של כותנה שנופצה על ידי ערבי שהיה בעל מקצוע, זה הכל לפני קום המדינה.
פעם בשבוע סבתא הזמינה על אביה ליום כביסה בחצר, היו מרתיחים את הכביסה, משפשפים על כלי עץ ומתכת ושוטפים בגיגיות משם בדלי לשירותים שבחצר. סבתא הייתה גם מומחית גדולה בהכנת כבושים, כמעט מכל ירק מצוי, ומטעמי מטבחה אכלו וסרו כל בני המשפחה, אורחים תמיד היו באים, כמה שהיה צפוף היו גם אורחים מוזמנים, וגם בימי שישי היא שלחה אותנו למשפחה חנה, עוד זוכרת, של רב מקובל בבית ישראל, שהיא משלוח שאוכל מוכן, שסבתא הכינה, ולמעשה עד היום, עד שהיא נפטרה אשתו לפני זמן מה, היינו שולחים קצת כסף וזה למחיה באמצעות חנה. עכשיו, אתם יכולים לשאול איך בית כזה, איך חיממו אותו. בחורף היה כלי קיבול שהיה בו גחלים נוחשות, ולעיתים שמו על הכלי הזה כלי מתכת כמור, ועליו עפו פיתות, כמו שעושים הדרוזים, ולמדורה, כמו שמספרים, מסביב למדורה והתחממנו. היינו כ10 נפשות בצפיפות, יכולים לתאר לעצמכם בחדר הזה. אני למשל, הונחתי, ואני זוכר מגיל 1.5, למרות שאומרים שזוכרים מגיל 3, במיטה תינוק אחת, שהייתה קצת ארוכה יותר מהרגילה, עם עוד תינוק, שהיה גדול ממני ב1.5. ואני זוכר זאת למרות שאמרתי את זה כבר מגיל 3, ברוב צפיפות גם אשר רבנו מהרנו להשלים. כפי שאתם רואים... אז עדיף שיהיה צפוף, אתה אומר. לא טוב בתים גדולים, עדיף בתים קטנים. כפי שאתם רואים, החלון מסורגים, ועם עלות השמש כל בוקר במזרח, ריצדו על הרצפה ועל המיטות, ועלינו, אני למשל שכבתי פה במיטה, ריצדו עליי אורות צבעוניים, ולא היה חשק לצאת מהמיטה, זה היה נחמד. וכשלמדתי באוניברסיטה, קורס הכנה ללימוד באנגלית, כתבתי חיבור באנגלית, איזה דירה נהדרת שהייתה לנו, ואיזה אורות נפלו עליי, וריצפו וזה. והמורה לאנגלית היה בטוחה שזה ארמון, וזה כתבתי שזה נקרא ברחוב זהב. באמת הרחוב, עכשיו הוא אילן, הוא היה נקרא זהב, על שמו שבעל שורת הבתים פה, ששמו היה גולד. גולד זה זהב הרי. ואחר כך הוחלף השם לצבי אילן, שנפטר המנהל הוותיק של בית ספר תחכימוני. היום זה המסורה וזה חרדי. בכלל פה הכל עכשיו חרדי, ולידיעתכם. ולמדו בשעתו בבית ספר הזה, הוא היה אחד בתי ספר הכי מעוללים בכל ארץ ישראל, למדו בו כל הירושלמים הוותיקים והמפורסמים, סופרים, למשל עמוס עוז גר פה ברחוב תחכימוני וכתב על מה ששם את הספר מיכאל שלי. וגם השופטים לבית חשין, עם אחד מהם למדתי, גם למדו שם. בחצר הבית היה עץ תאנה ענק, אפשר לצאת לחצר להמשיך, שהסתרע מהגדר של בית ספר תחכימוני עד למעל הגג הרעפים. היה לו גזע עבה מאוד, היינו מטפסים עליו, כותבים תאנים שבדרך כלל היו מטולאות, ומאז אני לא טועם תאנים יותר. אה, אתה רוצה להתחיל את זה? רק אני. עוד מעט. לא הבנתי. אבל זה מזלי שמגיעים תאנים, יש מי שאוכל, אם אוהב את תאנים. בגינת הבית היה גם, חנה לא זוכרת, היה בצד ימין עץ תפוחים. בכלל, החצר לא הייתה מרוצפת, והיה עץ לימון שרואים אותו עד היום, וסבא היה חובב טבע גדול, אמנם הוא היה צורף וידע לשבץ יהלומים בטבעות וכו', אבל הוא יותר אהב את הטבע, טיילנו בלי סוף. והוא נטע גם עץ רימון, שחנה אומרת שלא היה, אני יודע שהיה. עץ הוואקוריה זה עץ הגבוה, ליד איפה שהיה שירותים, נראה לכם עוד מעט. והחצר לא הייתה מרוצפת, ומה שאמרתי לכם, שנסה לשכנע שזה היה מעין התנחלות קטנה, מעין יישוב, מעין חקלאי בתוך רצף של מין עיר כזאת,
זה היה, הכל היה קטן, מה שרואים היום ירושלים זה ענק. ומה היה שם? היה שם תרנגול עם קרבולת אדומה, שהיה מאיר אותנו בשעות הבוקר, היינו רק אומרים, ברוך השם נתן לשכבי בינה, והוא כבר היה תוקע. היו גם תרנגולות, בלדים מה שנקרא, בנוצות צבעונים, לא כמו היום תרנגולות ששמים אותם, חולקים אותם בתוך חלוק רק שיתילו. היום צער בעלי החיים מתנגד לזה. והן גם היו מטילות ביצים ודוגרות עליהן, ויצאו אפרוחים בפלומה צהובה, וגם היו ביצים שאכלנו. סבא גם בנה במרפסת הסוכת התפלו, היה פה כל כך הרבה מקום, והיה כל כך מרווח בצפיפות הזאת, שהוא גם בנה שוב אחיונים, איפה שמרפסת הסוכת, תכף אני אראה לכם. את זוכרת את זה, פנה? לא זוכרת. מזל שאת לא זוכרת, אז זה הכל חדש. אני יכול לספר מה שאני רוצה. אבל זה אמיתי, אמיתי. אהוב אצפר לכם במפגש, תראו שזה נכון. היינו מטפסים להכיל אותם, וחלמתי על יוני דואר כיד הדמיון הטובה. בכלל, הייתי הרבה חולם, היה לי הרבה דמיון. למשל, רציתי להגיד לכם שאושר לא היה פה, בעין, אבל היה הרבה אושר. למשל, היו קונים אותי במיל. אתם יודעים מה זה מיל? זה חלקי מאה של הלירה, והייתי הולך עם המיל וקונה במבליק, זה טעם של אניס, מין איזה דבר כזה שחור, הייתי מוצץ אותו, אתה מכיר את זה? מה שמוכרים? והייתי מאושר עד שגמרתי למצוץ את זה, וכל פעם בשבוע היה לי, זה היה מספיק לכל השבוע. וגם הייתי אוהב לקרוא הרבה, הייתי חתול, חתול אומרים, לא חתול, תולעת ספרים. כל פרוטה שנתנו לי, הייתי קונה את החוברות של הארץ שלנו. והיה שם דבר נפלא שמאוד אהבתי. עיתון לילדים. אני מתאר שהייתי עוד ילד, עוד לא גדל. והיום אני כל הזמן עוקב אחרי המתחזים. אז יפה עם אחד עין למשל, אם אחד היה קבצן שרצה להראות שהוא גידם שיתנו לו, היה מחביא את היד, יפה עם אחד עין. היה אוהב, את כל המתחזים הוא היה חושף. אז הדמיון שלי עבד כמה... לאן הגענו? אחד עין זה יכול לטרטר משמע. כן. אחד עין או... היו שם עוד הרבה דברים מעניינים שעשו לי ככה מהספרים שקראתי, והיה, אז היה לי הרבה ידע אישי שבחרנו אותי להיכנס לבית ספר מעלה, שאם נספיק נגיע לשם. אז הרשמתי את המנהל, הסכים לקבל אותו צ'וצ'ה. איפה הגענו? כן, שוב אחיונים סיפרנו, פה מאחורי הבית עדיין הבניין קיים, הייתה גרה משפחת פרלשטיין, הם סוחרים בחומרי בניין, והאבא היה דבר מוזר, כל פעם היינו שומעים, וכל זה כחלש, הוא היה מפוצץ את כל הבית, וכך הוא היה מכנס את כל האפרוחים שלו, את הילדים הקטנים, והם היו מגיעים. לידינו גרה משפחת של זגגים, כל אחד פה היה בעל מקצוע, משפחת שרצקי, ולאחד מבניה כינינו אותו רדיו חשאי. לנו לא היה רדיו, היה מספר לנו כל מיני דברים, האמנו ולא האמנו, זה היה רדיו חשאי. לנו היה בשנת 47 רק רדיו מסוג הישן, את זוכרת את זה? היה פה למטה. חום כזה. חום כזה, הנה, אמא זוכרת. עם רשת כזאת בצד. עם רשת קדימה. כן, זה היה עד לא מזמן. מה, גדול כזה? כן, זה היה גם אנחנו זוכרים. אנטיקה. וזה היה לנו ב-47. אני לא רוצה לדלג לחפתת בנובמבר, אז תשמעו דבר מעניין. בסמוך, בהמשך לרחוב, גרה משפחת קניאל, שהם היו כורכי ספרים. שכנים, מה זה בהמשך לרחוב? ושכנים לשכנים הייתה משפחת פיינשטיין. ואני זוכר את מאיר פיינשטיין שהיה חייל בצבא הבריטי, והוא בא עם מקלע, עם בגדים של צבא בריטי, אבל הוא ערק לעצב, ובאחת הפעולות הוא נלכד, והוא ומשה ברזני מהלכי נדונו למיטה בתלייה. הם פוצצו את עצמם עם רימון בתא המעצר. אתה מקדים את מה שאני רוצה לומר, אבל זה בסדר. אבל לא ידעתי שהוא היה חייל בריטי. הם רצו להתפוצץ יחד עם התליין ויחד עם קצין בריטי. אבל היה...
הרב אבי לוין, שערב האסירים, הוא לא היה איתם. מי שהבריח להם בלי דעתו תפוס שיהיה בו רימון, זה היה הרב גולדמן. ומה שהם שכנעו אותו שלא יבוא ולא יהיה, זה לא עזר. אז ערב לפני זה הם לא הצליחו לפוצץ את התליין, הם חיבקו אחד את השני ופוצצו את הרימון. והבריטים הטילו באותו יום עוצר כללי ואסרו עלינו להציץ מהחלונות. אולי ניגש לשם. אתם יודעים, פה במרפסת, בטרסה, בהול, איך לקרוא לזה, יש בקצה חלון, נכון? עכשיו יש בו סורג, אז לא היה סורג, וילד סקרן כמוני, 47, הייתי בן 8, משהו כזה, צפצפתי על ההוראות, הסתכלתי מהחלון, פתאום איזו חוליה שלמה של כלניות, כלניות זה צנחנים בריטים, עם כובע אדום, שלפו את הנשק מולי, דרכו אותו, ובאו וצעקו באנגלית, מאיפה הכניסה, רצו לעצור אותי. שמחה שידעה אנגלית, הייתה פיקחית ואמרה להם שהכניסה מאחור אני, שאין כניסה. ואז שהם הלכו לשם, מישהו אחר הציס והם שכחו מאיתנו, ככה אתם רואים אותי חי וקיים. על כל פנים... מה, הם היו עוצרים ילד ל-8? כן, כן, בטח. אני עוד זוכרת את התקופה. הנה, חשבתי שלא יאמינו לי. אז אמא מספרת שבחיפה פנינה הציצה גם את הסגרים. הנה, היה לה שאלת. והחלון... השאלת הזו הייתה, והיא הציצה... היא לא הציצה, היא הייתה צריכה לשום אוויר. אז העמיד אותה על יד החלון, ומיד הם התנתנו צעקה כזו, ורצו לעלות למעלה, ואיכשהו הרגיעו אותה. ילדים? איזה טירוף. כן, כן. איזה פסיכון. לא התחשבו בזה שזה ילדים. פשוט פחדו פחד מוות מאיתנו. טוב, אני עוד לא הגעתי לכ"ט בנובמבר, לפני קום המדינה, ארגוני המחתרת, האצ"ל, הלח"י, לפעמים גם ההגנה. אתם יודעים, לא צריך לספר לכם, פה למעלה היה מחנה בריטי גדול, מחנה שנלם, ומדי פעם הם פוצצו מטענים במחנה, והדי ההדף, היו מטענים רציניים, הגיעו גם לפה, וגם קרה, פה עכשיו זה מזונית, כמו שאתם רואים, היה תקרת רביץ. מה זה רביץ? יש פאנלים, ועל הפאנלים משפריצים טיח, והיה גם פה איזה דוגמה עגולה יפה, והיה פה איזה מין משהו תלוי עם נרות שמן, את זוכרת את זה? לאן זה נעלם? מה? למה זה נעלם? הנה, אני מגיע לזה לאן זה נעלם. מההדף והפיצוץ, הטיח הזה נפל עלינו על המיטות, ולא נעים לספר, זה היה כל כך מפחיד שאהובה הייתה נערה, אני יודע, בת 14-15, שאחר כך היא שירתה בפלמ"ח והייתה מלוות שיירות, שיירות ועברה קורס חבלה, התחבאה... בת 14 הייתה... 15. בת 14. מתחת למיטה. בת 14 התגייסה. בערך באותו זמן, עכשיו תשמעו משהו שקרה שגם חנה לא יודעת. ליד החלון הזה אפשר לגשת אליו, אבל אתם מכירים אותו. היינו שני שובבים, טיפסנו על שולחן ליד, בכלל האצ"ל והלח"י היו מדביקים פליירים, מודעות, והיו בורחים, ואם תפסו אותם, אז עצרו אותם. אז מצאנו איזה פליירים כאלה, שניים, ועשינו דבק מקמח ומים. והחלטנו שאנחנו עולים ותולים את זה מבפנים על הקיר מעל החלון. מה שקרה, דחפנו את החלון, את השולחן עד לחלון, זה היה בגובה החלון, ואנחנו מדביקים ולא שמים לב. בת שנה וחצי, שנתיים, טיפסה לשם רחל זר, ואנחנו לא שמים לב, היא עפה מהחלון, ומלאך בצורת אדם, או אדם בצורת מלאך, אני זוכר את התמונה עד היום, אדם גבוה קפץ, הוא עבר שם ברחוב, קפץ, תפס אותה ישר בידיים, על הידיים, לא קרה לה כלום. נס, היום נופלים מהחלונות, לא קוראים ניסים. כן, זה כמו הראשון. זה המקומה של 2.5 מטר, נופלים על הראש, זה שלום על ישראל. ואיפה הגענו? טוב, רק לצערנו... הוא הציל אותה רק ל-50 שנה. מה קורה? להמשיך. טוב, בכ"ט בנובמבר, בן כמה הייתי? 8, לא יודע. שמענו ברדיו את ההחלטה באו"ם על ההכרה. יס, יס, נו. אבסנט, בתוכנית החלוקה, ואני זוכר שיצאנו העירה לראות ריקודי השמחה. עד היום אני זוכר שהגענו עד למעיין שטור, שם רקדו, בן יהודה רקדו. בן כמה הייתם? 39, 47, 80. בדיוק אבא, מה שהיום מתן אמר,
כשאמרת לה שאנחנו הולכים לחגוג לסבא הולדת, אז הוא אמר לי, בן כמה סבא? אמרתי לו בן 70, אז הוא אמר לי, וואי, אני הרבה... אני עוד לא בן 70, אל תשמעו את זה. לא, 69, אני הולדת 70, הוא הרבה יותר מבוגר מהמדינה, אז אמרתי לו, נכון? גם סבתא, הם התחלתי לספר להם שאתם אמרתם שחילקו ממתקים בחינם ורקדו ושרו, זה מצחיק. לא, אני אגיד את זה למרות שחשבתי ללכת לשם, אתם יודעים איפה פורת יוסף? לפני קום המדינה, במקום של פורת יוסף, היה מגרש גדול. אתה רוצה שאני שואלת, אם אתה רוצה לצאת. לא ללכת, נלך עוד מעט, אני אגיד, ואז יהיה יותר קל. היה מגרש גדול, והערבים מליפתא היו באים עם הפרות שלהם. והיו חולבים שם את הפרות, והיינו הולכים וקונים אצלם חלב. זה היה חלב עם כל השומן, מה שהיום לא מקבלים בשקיות חלב. אולי שמי שזוכר שהיינו במסעות יצחק, לפעמים קיבלנו חלב ישר מהרפת. ואף אחד לא יכול היה לשתות את זה. זה היה מגיל ועל איזה קרם כזה. אף אחד לא יכול היה לשתות את זה. יש על זה סיפור. אבא, אבא אהב את זה. שחלבן, שרצה לחזור בתשובה, בא לרב, ואמר שהוא תמיד מהל את החלב, הוא רוצה לחזור בתשובה. אז הוא אמר לו, תפסיק למהול. אחרי שבוע הוא בא לרב, ואמר לו, כולם אומרים שאני נותן להם חלב מקולקל. וקנינו חלב טרי, אהבנו את הקרום של החלב, ובקיצור כתבתי לי פה, תדעו לכם שאז מה שנקרא נפט קראו לזה גז. אמא שואלת אותי, אז היה גז, והיה מישהו עם חמור ועם איזה כלי קיבול של נפט. הרי אמרתי לכם, הפתיליות היו בנפט, הכל בנפט, והבישול היה עם פעמון. אתה זוכר, אני אומר. הפעמון, סיפור לך. יש בטסף משנה שלך. הפעמון היה מצמצם וצועי גז, גז, גז. ואז סיפור האגדה שראיתי באלבום שכתבתי, זה המילה הראשונה שאתה אמרת את זה פעם. גבעת חלפון? שלא אמרתי לו אבא ולא אמא, הרי הגז. זה אהובה, או תספר במפגש, הם החליטו לספר שהיה שם איפה שהמרפסת של הסוכה, היה שם, איך קוראים לזה, לול, בגודל די רציני, אבל ממה היה מעקה? מלול של תרנגולות, אבל לא עשיתי קוקוריקו. שמו אותי בלול הזה, היה לי מרחב. אבא, כמה מסביב היה כאן בנוי? מה? הכל היה עזור מסביב, והיה בטח לא בנוי כמו שהיום, נכון? היה יותר מרווח. לא, לא היה בנוי. כל מה שאתה רואה בנוי, זה היה קומה אחת עם רעפים. לא, זה ברור לי, אבל... ופה גם היה רעפים. כבר אז היה כל כך... פה גרה האימא של וירצבורג, הוא היה מנהל של... דוגמה. פה היא גרה והיא הייתה שולטת על הכביש, אם מישהו לא היה מנקר... בתים קטנים כמו הבית הזה. לא, אבל הכל היה כזה מלא... נו שם, למשל... אתה לא מעלים על דעתכם, איזו חומרי ניקוי, לא היה צמר פלדה, ולא היה רם, מישהו יודע מה זה רם, ההפקה הזאת של שפשפים. היה ערבי עם חמור, עם שתי סכין אחורים, וצועק רמל, רמל, רמל זה חול. אבל אם היו קוראים לגלציה? היה חלבן שהיה מביא את החלב, אז לא פחדו, בלי קירום, בלי קירום. חוץ מהפרות, היה לו שני כדי חלב מהצדדים של החמור, והיה לו כלי, שזה היה מכסה של ה... והיה מוזג לנו ליטר חלב. והכל היה עם פעמונים. אבא, מה שאמרת? עכשיו אני מגיע, אבל אני רואה שיהיה חשוב. אבל יש, נמס לכם אחרי המים, לא? טוב, במצור... היית צריכה לראות את השיפור הזה במוקרה. לא, איזה בלדגן זה, נכון. היה מגירה. טוב, במצור... המים נשפכו בפנים? במצור ובמלחמה לירושלים הופגזנו על ידי הלגיון הערבי, וחלק גדול מהשכנים, נראה, זה אפשר לפתוח את הלגיון גדול. הבאת פנס? מה? אף אחד לא הביא פנס, אז אני הבאת. שאלתי אם הבאת פנס. ירדו איתנו למקלט, עם כל השכנים, והיה בצפיפות גדולה שם. לא היה ביום, גם ביום זה חשוב. הרוב היו נשים וילדים, חלק מהגברים שהיו לא מגויסים גם ירדו. על פתח המקלט, עכשיו זה הרוס, היה קיר בטון וצורת ור, ועל פתח, באחת ההפסקות בהפגזה, הייתי ילד שובה, יצאתי מחוץ למקלט, פה למגרש מאחור, אני... ובדיוק, ובדיוק נפל פגז על הבית הבודד, שפה נעבור נראה אותו, שתי נשים עפו שם לחם, בתנור עץ, אחת נהרגה, אחת נפצעה, נשקפתי על הרצפה, על סיסים מעליי, באו, קמתו אותי בחזרה
למקלט. במצור, ולאחריו היה משטר של קיצור, לא הבאתי את זה איתי עד היום, יש לי את הפנקס, גם מאימא היה, של התלושים, לא זרקתי, של התלושים שלפי זה נתנו לנו אוכל, וזה היה דוב יוסף, הוא היה שר הקיצור. היה שוק אפור, למי שהיה כסף, היה יכול לקנות אוכל. אז עכשיו, מקוצר זמן, אנחנו נתחיל לצאת לגן השעשועים, נראה קודם את המקלט, דרך לגן השעשועים. עכשיו, אתם לא שאלתם, למשל... יש לי שאלה לפני, אפשר לשאול על ה... לא הבנתי אף פעם, ידעתי, אני אמרתי לבדי שהיה פה, לא יודעת לקרוא איזה כבעיה פה של יין במרתף. כן, נראה את זה אולי. לא, אבל מי... אין שם הקד של יין. לא? איפה ישנו לא שאלתם, אבל איפה למדנו, איפה עשינו, אז אני אראה לכם איפה אני למדתי. וחשבתי שזה יפתיע אתכם. אל תגיד להם הראש. אבל אתמול... מה לידת? אתה הולך אליך. אבל אתמול... רק רגע. אתמול דיברתי עם אהובה וסיפרתי לה, אז היא אומרת, על מה אתה מדבר בכלל? הראיתי למי שהיה פה בהתחלה שעל הגג יש חבית, אבל תמיד היו שתי חביות, נראה לכם את זה. והיה עץ תאנה גדול. אז היא אמרה לי, על מה אתה מדבר? אני טיפסתי על עץ התאנה, על הגג הרעפים, ישבתי בין שתי החביות, ושם עשיתי שיעורים ולמדתי. זה משהו מקורי ביותר, על זה לא שמעתי, חידוש. תמונה של הכותל, ואני מקווה ששנה הבאה שאני אהיה בשבתון, אולי אני אצליח להגשים את זה ולהביא לך. יום הולדת 70 לאבא, על הכותל. אבא, גדלנו על אהבתך המיוחדת לירושלים, ובמיוחד אהבתך אל הכותל. זכורים לטובה סיפורי הליכה. שניסיתי להראות, זהו. עכשיו חנה הזכיר שזה ריחני. אבא שלי אהב דברים לבשמים, אז היה יסמין, צמח. היה כל סוגי הבשמים שאפשר לעלות עליהם, לחשוב עליהם, היה נענה. בגינה, אני אהבתי את הגינון. אז שתלתי תופח ריחני, יש תמונות שיקופיות, בהזדמנות נראה לך. מקלט, לפני כן, בשנות ה-30, אבא שלי, סבא זאת אומרת, קנה את המקום הזה ממשפחת מייזליש. עד היום, הם צריכים להיות בני 90, הם מדי פעם באים, רוצים לראות את תוך הבית. זה היה הבית שלהם? מה, כן, מהם קנו את זה בשנות ה-30. בני 70 שנה. יש חלונות, אתם רואים שמה? אתם רוצים לרדת? מי שרוצה לרדת. סבא היה לוקח את הנעליים שלנו, דופק פרסות, שלא יתבלו מהר. וגם נגר וגם חיית, כל מה שאתם רוצים. אז הנה אתם רואים פה, על זה היה מכניס את הנעליים שהיו קונים לנו, מיד שם פרסות בשני הצדדים, וזה היה יום ונורא בית הספר. אולי בגלל זה כואב לו אגב. אבא, מה זה הכוך כאן? בכוך הזה ישנו את היין, היינו ב... לפני שבוע ביקב בגולן, אז גם מקומות של קירור, פה ישנו את זה, יש פה מנהרה שמגיעה עד לחצר. כל מה, שקרים ממך יהיו כמוך, לאבא. בהגיעך לגיל 70, רצינו לאחל שתזכה עוד הרבה שנים טובות ומאושרות. איזה עשיר גדול, ערבי נוצרי, זה לפני קום המדינה. מכון גולד, יש איזה מכון גולד. ועכשיו מכון גולד, והיה שם בריכה ענקית. כרם ענבים של חקלאי ליפתא. איפה היה כרם? כל מה שבנו. הנה. אבא, פה הייתם מתפללים? לא. בתים עם הרעפים האדומים, נשאר שם אולי בית, אבל לא, אין זמן בשביל לרוץ לשם לראות. לא, אין שם ספרת, אתם שם. אז בואו תשמעו. זוכרים, שאלתי אתכם, במקום כזה צפוף שגרנו, איפה למדנו? אז על אהובה שמעתם. לבגרויות וללימודים, הייתי הולך מהבית שם, זה הכל השתנה, היה פה איזה גינה כזאת עם ספסלים, הייתי יושב באיזה פינה בצל של עץ וככה למדתי ועברתי את כל הכל.
הנה הבניין של מבקר המדינה. סיור בבתי בנימין. הישן, לפני שאבא עבר עקירת משה, זה היה ממש חלק. עכשיו, הספר הבא זה בדיוק טוב. בשנת 73 זה היה. שלמה, כל מבקר המדינה לא רצו לאורך השם מצבועה. טוב, אז בואו נזדרז. מה יש כאן היום קום קום? הבניין הזה, פה התקבלתי לעבודה בשנת 73, זה היה משרד מבקר המדינה, מבקר המדינה היה נבן צל. מבקר המדינה היה דוקטור יצחק נבן צל. אבא של הרב אביגדור נבן צל. ואתם רואים, זה צורת הבניין, ופה היה המרכז. אבל אני לא עבדתי פה, כשהתחלתי לעבוד, אני עבדתי בנציבות תלונות הציבור, זה היה בשועפאט. מישהו מכם יודע מה זה שועפאט? היה מעלית. לא, אבל זה לא היה תקופה. מה היה מעלית? היה מעלית, אבל לא בעצם בסוף. היה חניה, עוד ארבע קומות מהחניה. אני זוכר שאצל אבא לא היה מזגן, רק מה עבר שם. נכון. איך אתה זוכר? היית. עכשיו אחרי כל השנים אנחנו מסתכלים ומתענגים על כל דקות הילדות המקסימות שאבא שלנו הנציח בעדשת המצלמות. את במבי, ובשעה טובה נולד פה רובה, ואחר כך נולדה שלומית פה, ויעל ותמר. נועה ורובה נולדו בישר אצלנו. מפה שרואים, אני אסתובב, רואים אותו עכשיו שאת מצלמת עם הרמזור. הבניין הגדול הזה, בניין מוריה, היה שדה ריק, והיו באים מליפתא, עם סחורה טריה, ירקות וכו', ערבים מליפתא, והיינו קונים מהם הערבים סחורה טריה וזולה. שזה לא יהיה רקוב ושזה יהיה ככה וככה, בשוק אפשר לבחור, ואז למדתי כמו שצריך לבחור והכל, ואיך קונים בשר, ואיך קונים דגים, איפה קונים שמן זית, איפה קונים זאטה. קורא לך, הלו. איפה היא נועה? הולכת איתי לשוק ולספר את האמת או לא? מה, על הדגים? על הרוב? היא הלכה איתי כל פעם ונהנתה, עד שפעם היא ראתה באיזה מקום דגים ככה מתנועים וזה, יותר לא רצתה לבוא ולא רצה לאכול עוף ולא דג ולא שום דבר. פה הייתי מתפלל פה, האבא נבי בכלי נחושת, עשה כל מיני חריטות, אין אצלם בבית. פה, אני חוזר, פה ישיבת עץ חי, פה לימד הרב אריה לוין ויש הרבה סיפורים, יש צדיק היה וכו'. ופה רבנים גדולים, הרב זלמן מלצר ועוד רבנים. הצד עם ניטה כזאת.